זה אותו דבר, תשים פלח, לא, לא, תבוא לכאן, בוא לכאן, תראה שם. זה אותו דבר. אם אני לא חושב על עקיב הדש, על הכיוון הזה של עקיב הדש, זה סתם ככה, אז... הרגל יהיה כאן. אוקיי? לא עשיתי שום דבר. אז כאן כן, לחץ. זה עליי, פה. הכיוון הזה פה. בסדר? זה עקיב הדש. אז כשאתה מגיע פה, בגלל זה להתגייס, אז אנחנו לא עושים את החלק הזה לאט. מה אמרתי, הגוף שלך למעלה, זה לא נורמלי. בגלל זה אנחנו עושים את זה.